חברים, יש לנו פה הונדה פורזה, זה הספציפית 250, אבל גם 350, כולם אותו רעיון. כשנגמר המצבר, אז כשרוצים לפתוח, המצבר עצמו נמצא מתחת למושב. כשרוצים לפתוח את המושב, אז יש פה את המנגנון חירום הזה, אפשר לעשות עליו איזשהו סרטון בנפרד, אבל בגדול, רק המפתח פלסטיק חירום הזה שמגיע איתו יכול לאפשר לנו פתיחה, כי יש לו איזשהו סדר מסוים של המגנטים, שבעצם מאפשר פתיחה של המושב. אם נתקענו בלי המפתח הזה, כמו במקרה הזה, אז אפשר יחסית בקלות לגשת לקבל של המושב, של השחרור של המילה של המושב, הוא נמצא כאן, אפשר לגשת אליו, אפשר לראות אותו, הנה הוא פה. אני יכול פשוט למשוך אותו, והנעילה משתחררת, ואפשר להגיע למצבר, לתת בוסטר קבל עם מה שצריך, ומפה להתקדם. שיהיה לכולם בהצלחה.